בא לכם לצחוק קצת? תמיד כיף לצחוק. שפרה 4 סימנך סדנאות צחוק בשיטת יוגה צחוק. היא הקימה מועדון צחוק, ובטח הבנתם על מה היא תמליץ לנו היום. לצחוק. שלום לך שפרה, שלום לבן זוגך רוני. שלום. אני משערת שאתם צוחקים הרבה ביחד, גם אתה סוג של מדריך, בעצם קיבלת את הידע מאשתך. צחקת הרבה בדרך? עד עכשיו כן, אבל לפני שהיא לקחה אותי לסדנאות לא צחקתי הרבה. זאת אומרת שהסדנאות פתחו אצלך את צ'קרת הצחוק ושחררו אצלך. נכון. אתה יודע, בתור שחקנית, אני יכולה להגיד לך, שמעתי אותה גם קודם, לפני שהתחלנו בריאיון, צוחקת. תהי איזה צחוק בריא אחד. אני מתאפקת עכשיו. קיאלתי, לשחררי. אני צוחקת מהבטן וזה מה שחשוב, אני עושה את זה בצורה הזאת. אנחנו מתחננים לכאלה בקהל. כי כאלה מדביקים את כל הקהל, זה הצחוק הזה שגורף אחריו את כולם. בואי נדבר רגע על יוגה צחוק. דרך אגב, הצחוק עכשיו משחרר אותי, אפילו בתחילת הרעיון הזה. באמת? אז טוב שצחקנו. למה, היית בלחץ? היה מתח באוויר? זה סוג של מצלמה, אולפן, אז בואי דבר נצחק מאוד קצת. טבעי. טוב, בואו נדבר ככה. לא, האמת זה כיף. מישהו פעם אמר לי שהגוף הוא טמבל, אפשר לרמות אותו. הוא לא באמת יודע אם צוחקים באמת או עושים זה מפעיל בדיוק את אותם מקומות